אז מה קורה? היי, מה קורה? אז מקודם העליתי סרטון, אני לא יודע כמה אנשים צפו בו, עדיין לא בדקתי, ואני מקווה שיש בו הרבה סרטונים. יכול להיות שאני אקבל את המחשב שלי היום או מחר. אז אם אני אקבל אותו היום אני אעלה סרטון, ואם אני לא אקבל אותו היום אני אעלה מחר. אני אעלה ביום שלישי, יום רביעי, כי אין לי ממש הרבה, כי עשינו הסכם, אני אשחק היום והוא ישחק מחר, אז אם המחשב שלי עושה היום, אז אני מאוד אשמח. אז תודה יוטיוב, ביי.